ואנחנו כאן בסיור השני בקרב בהתמודדות בין גאד, נוט לפנדד עם דאדלי נגד נדב נובריר עם די-ג'יי בקרב הזה בטורניר ה-SNR הרביעי טורניר אונליין בסופר סריקת הרבה ארקד אדישיון. נדב מוביל כרגע 1-0 בהתמודדות ביניהם, אחרי שדווקא נראה בהתחלה שגאד לוקח את ההובלה בצורה משכנעת ביותר בסיבוב ראשון עם דאדלי, אבל כרגע נראה שנדב הצליח לפצח את המשחק של גאד, וגאד יצטרך עכשיו למצוא את הפתרונות. כרגע הוא מנסה לשחק על משחק מאוד בסיסי של תפיסה או המשך הלינק, ונראה שנדב אוכל את זה עכשיו, אבל נראה כמה זה עוד יחזיק, כי נדב יהיה מאוד חם על הוורסאים האלה, במיוחד בתור אנטייר מאוד יהיה קל כשאתה מגן עם רואה טעינה, מאוד קל בדרך כלל לעשות את האנטייר הזה, במיוחד אם יש לך אנטייר מאוד עמי כמו שיש ל... די-ג'יי, וכרגע גאד קצת איבד את התופעה שלו, ועכשיו הוא מחוץ לפינה ואין אדם מחפש את הקרוס-אפים. קרוס-אפ ראשון, הוא מגן. הוא מנסה להיכנס, לא, קפיצה לא טובה. ו-1-0 לאדם, אדם יכול לקחת את הקרב הזה אם הוא ינצח את הסיבוב הקרוב. גאד רוצה לנצח אותו, נראה אם גאד יכול לעשות את זה. אנחנו ננסה לעשות את הקרב הזה, זה לא עובד, הוא עכשיו מצליח להיכנס פנימה דרך היריות, הוא צריך בעצם כל הזמן לגוון איך שהוא נכנס, כי לדי-ג'יי יש פתרון לכל כניסה שלו, אבל רק אם הוא מוכן, אם הוא טועה, אז הוא יכול להרוויח את הכניסה פנימה ולעשות את הנזק. דבר שני, נראה שאדם מנסה לשם בפוקוס הטק, הדאפינג של דאדלי יכול לעבור את הפוקוס הטק הזה ולעשות את הנזק, ולשבור את הפוקוס בעצם. לא בגלל שזה כמה מכות, אלא בגלל שזה מפה שוברת פוקוס. עכשיו נראה אם דאדלי יכול לשמור את הקפיצות האלה, יש לו, דאדלי דווקא יש לו את המכה ממש טובה, סטנדינג מיד פאנץ', נראה אם הוא יכול לנצל אותה כדי, סטנדינג מיד קיק אני חושב בעצם, האם הוא יכול לנצל אותה כדי למנוע את הקפיצות האלה, כי הקפיצות האלה לא אמורות להיות כל כך פרי, הוא נעשה עם ההיל מרי, לא, נדב יסיים את הסיבוב הזה. ו... 2-0 לנדב.